שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית הישר מהחן של ימי מדבר בצוקים, מקום מדהים שאני מאוד מציע לכם פעם לבקר בו, לא קיבלתי על זה שום כסף. יש לנו סדנה אסטרולוגית כאן עם שתיים האסטרולוגיות הטובות בעולם, דארלין גודסבורג וברנדט בריידי, על אסטרולוגיה חזותית, איך להביט בשמיים, בכוכבים עצמם ולדבר משם, ידע עתיק שעבר מהעולם, ואני מאוד שמח להיות פה ולקחת חלק בסדנה הזאת. בואו נעבור להיום, היום יום ראשון, ה-28 לפברואר 2016, הירח היום בעקרב, במשולש לנפטון, ותזכרו שהירח נותן עכשיו עם המשולש הזה מכוחו לשמש נפטון שכבר נמצאת בשמיים, ימים של פנטזיה, ימים של דמיון, ימים שאנחנו יכולים להיות הרבה יותר מפוזרים מהרגיל, לשכוח דברים, להתבלבל, להיות אאוט. תנסו למשוך את כל האנרגיה הדמיונית הזאת לתוך הקריאטיביות שלכם, לתוך הדברים שאתם רוצים לעשות וליצור. אבל אל תיכסו על עצמכם אם אתם קצת מבולבלים ולא בטוחים כרגע ולא קשורים כרגע, הכל בסדר. יש גם משולש לסרס באותו הזמן וטיפה יותר מאוחר לאורך היום, נתן לנו הרגשה של באמת שפע יותר גדול בחיים שלנו. ואז בשעה 3 אחר הצהריים יש לנו מרובה לוונוס, זמן שאנחנו צריכים יותר לשים לב במערכות יחסים, אנחנו יכולים להיות טיפה פחות מרוצים במערכות יחסים בזמן הזה, בכלל פחות מסופקים, אז באמת לשים לזה לב. ובערב יש לנו משושה לפלוטו, זמן עם הרבה מאוד כוח ולא מעט יצריות, דווקא יום ראשון בערב, אבל זמן טוב להתפרע קצת עם מי שאתם אוהבות או אוהבים. תזכרו גם כן שמרקורי נמצא בשישית לאורנוס בשמיים, זמן של מחשב המהירה, מחוץ לקופסה, רעיונות חדשים שבאים אלינו, מידע חדש שאנחנו מאקלים, ו-150 ליופיטר, מרקורי ב-150 ליופיטר, שיכול לדבר הרבה על זה שאנחנו מרגישים שאנחנו לא מספיקים הכל. אז אל תהיו קשים עם עצמכם, תזכרו שאפשר לעשות דבר אחד כל פעם, תעשו אותו בהנאה ובשקט, ושתצלח את הפרקלם. תודה שהייתם איתי, ולהתראות.